שלום לכולם, וברוכות הבאות לעיניים על עזה, ההתכנסות היומית שלנו שהיא חיבור של מחאה ולמידה. אני פותחת כך את המפגשים, אלה שאני מנחה לפחות, של עיניים על עזה כבר 4 חודשים. ועכשיו משנפל דבר, גם אם לא ברור מה נפל ואיך ועד מתי, חשבנו יחד איתכם על אם ואיך להמשיך. נדמה לי שהיה קונצנזוס כמעט מלא על כך שאי אפשר להוריד את העיניים מעזה, ואנחנו אכן ממשיכות במפעל התיעוד, הבירור, ההתנגדות והחשיבה שלקחנו על עצמנו, כולנו כאן. אני אגיד על זה עוד כמה מילים בסיום, אבל בינתיים תרשמו ביומנכם, כל שני וחמישי בשעה 2, בלינק הרגיל, אנחנו נמשיך להיות כאן עם העיניים על עזה. בשבוע הבא תתחיל שנת הלימודים באוניברסיטאות בארץ, חלק זה יהיה רק שבוע אחרי. כבר שנתיים הוא שרובצת מעל הקמפוסים שלנו עננה כבדה של שתיקה ושל השתקה. וכבר דיברנו על זה קצת כאן. כדי להמשיך ולהבין את ההקשר הזה, הזמנו היום את עורכת דין סאוסן זאהר, המתמחה בזכויות אדם ומשפט בינלאומי, עם רקורד עשיר של פעילות וכתיבה. היא גם מנחה בקליניקה לזכויות אדם באוניברסיטת תל אביב. לסאוסן היכרות מעמיקה עם האוניברסיטאות בישראל, גם כי מאז אוקטובר 2023 היא ייצגה סטודנטים רבים שהושתקו והועמדו לדין במערכת. סאוסן תדבר איתנו על מדוע יש שתיקה, האוניברסיטאות שותקות לנוכח הג'נוסייד. כרגיל היא תדבר 8 דקות, ולאחר מכן אנחנו נאפשר שאלות בצ'אט. תודה רבה סאוסן שהצטרפת אלינו היום. תודה איילת ועידו, ושלום לכולם. אני אקצר בברכות כדי לנצל את 8 דקות ולהתמקד בתוכן. אני חושבת שהנושא הזה שבחרתי לדבר עליו, מדוע לא מדברים על ג'נוסייד בקמפוסים הישראלים, הוא בעצם משלב בין השתיקה של המוסדות האקדמיים של מערכת החינוך בכלל, השתיקה המכוונת, בעצם להימנע באופן מכוון לדבר על ג'נוסייד, לבין הרדיפה הפוליטית שננקטה ויושמה כנגד הרבה מהסטודנטים הערבים, גם סטודנטים יהודים, או בעצם סטודנטים שרצו להטיל ביקורת על מדיניות הממשלה ועל מלחמת הג'נוסייד על עזה. חלק מהמקרים שבהם ייצגתי סטודנטים מאז 7 לאוקטובר ובחודשים שלאחר מכן, כפי שאתם יודעים, חלק מהם התמקד בפוסטים שהתוכן שלהם היה ביקורת על המלחמה, סולידריות עם החפים מפשע מעזה, וכל מיני דברים אחרים. אבל חלק גם נגע לעצם השימוש במילה ג'נוסייד, שבעצם על ידי פרסומים שפורסמו בחשבונות האישיים של סטודנטים, וגם במקרים בודדים על ידי מרצים, שהוביל לרדיפה על עצם השימוש במילה ג'נוסייד. כמובן זה הוביל, כמו שאתם יודעים, להעמדה לדין משמעתי בגין עבירת משמעת, לא של תמיכה בטרור כי זו עבירה פלילית, אלא פגיעה ברגשות, פגיעה בכבוד, התנהגות שלא הולמת את האנשים המשויכים למוסד האקדמי. וכולנו יודעים איך בעצם הייתה ההיררכיה העליונית של הרגשות של הימין או של היהודים בעצם, או של מי שהתלונן, גוברים על הרגשות של הערבים או הביקורתיים. אבל מצד שני, בנוסף לרדיפה, במקביל הייתה גם שתיקה מכוונת במוסדות להשכלה גבוהה. חוץ במקום אחד אפילו שנערך על ידי מכון מחקר ולא על ידי המכון האקדמי, זה היה על ידי מינרווה באוניברסיטה העברית בחודש דצמבר 2024,
שהכותרת שלו הייתה, אני זוכרת כי גם לקחתי חלק ממנו, גזה והמשפט הבינלאומי. אף מילה על ג'נוסייד, אף פאנל על ג'נוסייד, אלא היה בעצם ניסיון לעשות פרגמנטציה לכל חלקיקי ביצוע הג'נוסייד, כמו למשל ההרעבה, לדבר עליה בנפרד כאילו היא פשע נגד האנושות, הפגיעה בתשתיות הרפואית לבד באופן עצמאי כפשע נגד האנושות, וכך הלאה לגבי הרצח, לגבי הפגיעה בתשתיות אזרחיות אחרות, אבל לא כפשע כולל של ג'נוסייד. מלבד זה לא היה כל כנס אחר, לא מדברים על זה לא בפקולטת למשפטים, האם כן או יש, איך ניתן לנתח את זה, גם אם יש כאלה שכן סבורים באופן פרטני, מרצים שהם כן סבורים באופן פרטני שעבירת הג'נוסייד התקיימה או עלולה להתקיים, במידה וזה היה עוד בשלבים יותר מוקדמים, אז עדיין המוסדות לא דנו בזה באופן קולקטיבי, בתור כנסים, בתור דיונים שהם אקדמיים כמו שאנחנו רגילים לכל דבר. אנחנו גם זוכרים את ההליך המשמעתי ולאחר מכן המעצר נגד פרופסור נדירה שלהוק כפורקיאן, שהתחיל עם החתימה שלה שבעצם החתימה שלה על העצומה שבעצם אומרת שמתקיים כאן ג'נוסייד, שהיא נגד הג'נוסייד, וזה כבר היה בנובמבר 2023, ואנחנו זוכרים את כל ההליכים שננקטו נגדה. אני חושבת שכמובן אנחנו צריכים להיות מודעים לקושי בצד שאינו מקבל, בצד המכחיש. הצד המכחיש לא רוצה שנדבר על ג'נוסייד, כי זה האשמה בביצוע הפשע הכי חמור אחרי השואה נגד היהודים, ובמיוחד אחרי האישור של אמנת הג'נוסייד של האו"ם ב-1950. זה בעצם האשמה ליהודים שהם מבצעים את הג'נוסייד, כשהם בעצם עם סלוגנס של never forget and we will never forget to never and never again. וההבדל גם בין תיוג או דיבור על הפשעים שקרו כפשעים נגד אנושות או כפשעי מלחמה לעומת הג'נוסייד, כי הג'נוסייד מחייב הוכחה של כוונה מיוחדת שצריך להוכיח כי הייתה כוונה מכוונת להשמיד את הפלסטינים כקבוצה או כחלק מהקבוצה, ולא לאפשר להם בעצם תנאי חיים, livable life conditions כמו שאומרת האמנה. ולכן אם אנחנו מדברים על כן כוונה, על כן קיומה של כוונה מיוחדת, אז זה ישר מוציא אותנו מביצוע עבירה לפי עבירה מאוד חמורה ביותר, בעצם זה גם מבטל את כל הדיון של המשכיות המלחמה בשם ההגדרה העצמית. כי אי אפשר לבוא ולהגיד זו הגנה עצמית, זו הגנה עצמית, אבל מצד שני יש עבירה של השמדה מכוונת של כל הקבוצה בחלק שלה או בכולה. עכשיו, אנחנו אומנם היום אחרי הפסקת האש, אבל עדיין אני חושבת שהיום לדבר על ג'נוסייד as is, על כל מרכיבי הג'נוסייד, על מרכיב הכוונה המיוחדת או הייחודית, הוא חשוב אפילו יותר מקודם. כי אם אנחנו לא מדברים על העבירה הזאת באופן האקדמי, וזה כאן הפאנצ'ליין שלי, שאני כן מעודדת קיום דיונים אקדמיים ברמה של כנסים ומחקרים על עצם קיומה של עבירת הג'נוסייד, וגם אם זה יהיה במחיר של רדיפה או העמדה לדין משמעתי, התועלת עולה הרבה מהנזק שיגרם, כי בעצם אנחנו נמצאים במצב שאנחנו לא יכולים, שאם אנחנו לא עושים את זה, אנחנו בעצם מתעלמים מקיומם של החלטות של גופים משפטיים הגבוהים ביותר, ערכאות הגבוהות ביותר
ברמה הבינלאומית. שכן לא נשכח, יש לנו צווי מעצר נגד נתניהו על ביצוע ג'נוסייד או מרכיבים שלו לרבות ההרעבה. יש לנו את ה-UN Inquiry Commission מחודש אוגוסט 2025 שקבעה שהמרכיבים המשפטיים של עבירת הג'נוסייד הוכחו שהן מתקיימות ומתבצעות על ידי ישראל. ארגוני החברה האזרחית הבינלאומית כמו Human Rights Watch ואמנסטי אינטרנשיונל עוד מנובמבר ודצמבר 2024 קבעו שיש ג'נוסייד גם מבחינה משפטית לפי מרכיבי העבירה באמנה הבינלאומית, ולכך גם הצטרפו ארגונים ישראלים לרבות בצלם ורלה. ולכן הטיעון שלי הוא שלהמשיך לדבר על ג'נוסייד למרות המחירים הוא בעצם מחייב, כי בלי accountability, בלי אחריותיות, בלי לבקש העמדה לדין של העבריינים, לא ניתן באמת להשיג את הפסקת אש ולאחר מכן שלום על כל הדברים שמתבקשים מכך, לרבות מתן כבוד לקורבנות החפים מפשע, אגב משני הצדדים, לא רק מהצד הפלסטיני אבל לרוב מהצד הפלסטיני. סאוסן, תודה רבה מאוד. אני לא יכולה להסכים איתך יותר, אבל בואו נעבור כבר אל השאלות. יש לנו שאלה מגרשון, האם ידוע לך על מוסד אקדמי בחו"ל שביצע עבודת מחקר על הג'נוסייד בעזה? אני לא יודעת על מוסד כמוסד, אבל אני כן יודעת על מאמרים אקדמיים שהתפרסמו ומתפרסמים. אין לי כמובן בשלוף כאן לינקים והפניות למאמרים, אבל בהחלט גם בוא לא נשכח שהרדיפה שאנחנו במוסדות הישראלים נחשפנו אליה היא לא אותו סוג של רדיפה שנחשפים אליהם בחו"ל. גם הביקורת היא שונה בחו"ל, ולכן בחו"ל גם התאפשר לפרסם יותר מאמרים כאלה. אני אישית יכולה גם להעיד על מקרה אחד שאפילו זה לא היה מאמר אקדמי אלא אופד רגיל, מאמר דעה רגיל, שהתעקשתי לציין את המילה ג'נוסייד כדי לתאר את המשטר הג'נוסיידי הישראלי ואיך הוא משפיע על האפליה הממוסדת נגד הערבים, והם סירבו בעצם, וזה המחיר היה שהמאמר הזה לא יתפרסם, ולכן אני מניחה שהרבה אחרים אקדמיים גם נתקלו בדברים האלה, בהגבלות האלה. תודה רבה. אם כבר הזכרת מאמר שאת כתבת, אני רציתי לציין עוד בהקדמה את המאמר שאת פרסמת עכשיו בכתב העת המקוון סברה בעברית, שנקרא, הכותרת שלו זה אין די בהפסקת אש, האם יעשה צדק עם קורבנות הג'נוסייד בעזה. אני מצאתי שהוא מאוד מעניין, אני שמתי אותו עכשיו לינק למאמר הזה בצ'אט. אבל בואו נחזור לשאלות. שואל לידו, האם את מרגישה שיש קצת, אחרי שהוא מודה לך על הקול הביקורתי שלך, האם את מרגישה שיש קצת הרפיה באיסור על השימוש במילה ג'נוסייד? האם ההכרזה של בצלם ושל רלה על הג'נוסייד מקבלת גם ביטוי גם בשיח האקדמי? יש לו שאלה נוספת, האם יש הבחנה בין שיח אקדמי שאולי קצת יותר חופשי בשימוש במושג הג'נוסייד לעומת השיח הציבורי והתקשורתי הכללי? אז מטעמי שקיפות אני רוצה להגיד שאני חברה בהנהלת בצלם, ואני מרשה לעצמי לדבר על עצמי, על גם נקודת המבט שלי בתור פלסטינית, שאני כן, וגם להטיל ביקורת. אני כן מאלה שניסו לדחוף לשימוש
מילה ג'נוסייד עוד לפני כן. אני כן חושבת, אני והרבה אחרים כמוני חושבים שהשימוש במילה ג'נוסייד בא מאוחר מדי, אבל never too late, כי עדיין זה חשוב. אבל מצד שני, הפרסום של שני הדוחות של רופאים לזכויות אדם ובצלם כן נתן לגיטימציה מסוימת, אבל עדיין הלגיטימציה הזאת גם יש עליה ביקורת מסוימת, כי רק אחרי פרסום הדוחות מטעם הישראלים ניתנה לכאורה הצדקה לפלסטינים להתחיל לדבר על זה בפרהסיה בלי ביקורת. מה שאנחנו עשינו הוא שאנחנו מההתחלה, עוד מאוקטובר, כשהתחלנו להקשיב לדה-הומניזציה של כלל הפלסטינים על ידי אנשי מקבלי ההחלטות, כשהתחלנו לראות את חומרת המתקפה על עזה עוד מאוקטובר 2023 ואיך שהיא המשיכה לאחר מכן. בואו גם לא נשכח שהתביעה של דרום אפריקה נגד ישראל על פי אמנת האפרטהייד הוגשה בדצמבר 2023, זאת אומרת כבר היו חודשיים שביססו ראיות כבדות ומספיקות לקיום העבירה הזאת של ג'נוסייד, אז מקל וחומר אחרי שנה וחצי וכמובן היום. אז הפרסום הזה מצד אחד על ידי ישראלים הוא כן נתן לגיטימציה, הוא כן מאוד חשוב, אבל הוא בא באיחור, אין שום סיבה אחרת למה. ייתכן שזה מסיבות רגשיות, ייתכן שזה לקח זמן להתגבר על הדנייל שנמצא בקרב החברה הישראלית והאקדמאים הישראלים, ייתכן שזה החשש שזה לא יכול להיות אנחנו. הפקולטות למשפטים כמובן זה עוד יותר שמרני, כי הם יתחילו ליישם את המבחן הצר לפי מבחני בית הדין הבינלאומי ויכריעו באופן שמרני ולא באופן רחב כפי שבאמת מתבקש במקרה הזה. אז כן, המצב הזה כן אפשר חופש פעולה אחרת, אבל מצד שני הוא בעצם שיקף את העליונות הזאת שכל הזמן דיברנו עליה, והיא באמת התבטאה אפילו בעצם השימוש במילה ג'נוסייד, כי אנחנו כן הזמנו הרבה מהמרצים, כן הזמנו את האקדמיה, כן הזמנו את הפעילים שסירבו לדבר במונח הזה, כי בוא לא נשכח, לפי אמנת הג'נוסייד יש אחריות למנוע את קיומו של הג'נוסייד ולא רק להפסיק אותו, וכל מי שלא השתתף במניעה הוא בעצם complicit בג'נוסייד. אז היה חשוב לי להעביר את הביקורת הזאת, כי בעצם זה לא אומר שצריך להטיל ביקורת וזהו, אלא אם כבר מדברים אז בואו נמשיך לדבר, כי העניין של להעניש ולהרתיע, כי בסך הכל, וזה מה שכתבתי בסברה איילת, חשוב לי כאן לסכם את זה למי שלא יקרא, האחריות היא לא רק על ישראל, היא בעיקר על ישראל, היא בעיקר על מי שהסכים והסית לג'נוסייד, אבל היא גם על הקהילה הבינלאומית, ובלי להעניש לפי ההחלטות שהיו, במיוחד את המדינות שאגב רק לאחרונה הכירו במדינת פלסטין, שזה הכרה בזכות להגדרה עצמית, אבל מצד שני לא הייתה להם בעיה להשמיד את אותה קבוצה שהכירו שיש לה זכות לקיום, ומצד שלישי לא קיימו את אף אחד מהצווים של בית המשפט הבינלאומי לצדק. אז חייבים להתקדם כדי ליישם את האחריותיות. כן, אני לא נשאר לנו עוד הרבה זמן, ויש פה הרבה שאלות שממשיכות בדיוק בכיוון הזה של השתיקה האקדמיה. שואלת לאה, האם לדעתך השתיקה של המוסדות האקדמיים הישראלים נובעת מהעובדה שסטודנטים וחברי סגל שלהם עצמם לוקחים חלק כחיילים או מילואימניקים בביצוע ג'נוסייד? ואולי אפשר לחבר את זה למשל גם לשאלות אחרות, כמו של אורן שאומר, האם השתיקה על הפשע של ההשמדה לא קשור ישירות להשתיקה כללית בקמפוסים לפשעים נגד הפלסטינים, למשל הנכבה, אפרטהייד וכאלה? אז האם תוכלי לקשר את הדבר הזה יותר? כן, ברור, אני אנסה לעשות את זה בשתי דקות שנותרו לי.
השתיקה בעניין הג'נוסייד בהחלט קשורה באופן ישיר לשתיקה או לפוליטיקה של השמיות, של לקרוא לדברים בשמם. נתקלנו בזה גם כשהיה דיון על אפרטהייד ועל סטלר קולוניאליזם באקדמיה. נתקלנו בזה גם עוד לפני אוסלו בעניין האם יש כיבוש או אין כיבוש. נתקלנו בזה על האם אפשר לדבר על נכבה או אי אפשר לדבר על נכבה. בהחלט יש קו אחד ישיר בכל הדברים האלה, ואני כן חושבת שחלק מהדברים הוא ההשתתפות של הסטודנטים ושל חלק מהסטודנטים וחלק מהמרצים. גם אם אנחנו נעזוב את הפקולטה למשפטים, זה לא רק נוגע למשפטים, זה גם נוגע לפקולטה לרפואה, עם כל הרופאים שהם כאילו חלק מביסוס וחיזוק, אלה שנתנו הכשר לעינויים בשדה תימן ובמחנות עינויים אחרים, אלה שלא הייתה להם בעיה. גם בוא לא נשכח את הרופאים שחתמו על מכתב, 100 הרופאים שחתמו על מכתב כן להשמיד את בתי החולים, וזה היה ממש בהתחלה. אז בהחלט שהמוסדות האקדמיים הם חלק, זה לא רק סטודנטים, זה לא רק מרצים בכל הפקולטות, זה גם מחקרים, זה גם תקציבים, זה גם שיתופי פעולה. פקולטות להנדסה בכל מיני מקומות, לרבות באוניברסיטה שבה אני עובדת, תורמת לפיתוח נשקים ופיתוחים טכנולוגיים שתורמים לצבא. אז ברור שלא ניתן לנתק את זה, ולכן הקריאה שלי לקיים דיון על ג'נוסייד ולהסביר מה זה ג'נוסייד ולהתגבר על הפחד מהרדיפה והפחד מההתנגשות הרגשית חייבת להמשיך וחייבת עכשיו לקבל תאוצה במוסדות הישראלים. תודה רבה, סאוסן. יש פה עוד שאלה של תמנה שאני חושבת שהיא חשובה ואנחנו נחזור אליה בהמשך, וזה לגבי מה קורה בגדה, האם זה נכנס לתוך הג'נוסייד, לא נכנס, אבל אנחנו נצטרך להשאיר את זה לפעם הבאה. אני רוצה להזמין, קודם כל, ג'נוסייד לא ניתן עכשיו לקרוא על מה שקורה בגדה, אלא שיש ג'נוסייד זוחל, כמו שהיה אפרטהייד זוחל. אנחנו לא רחוקים משם. הדוח של בצלם יותר מרחיב. אני כן חושבת שחשוב מאוד גם להתייחס לגדה, גם כשאנחנו מדברים על המשטר הג'נוסיידי בישראל כלפי הפלסטינים. תודה רבה לכולם. תודה רבה, סאוסן. אני רק מזכירה שאנחנו נמשיך להיות עם העיניים על עזה, גם בשבוע הבא, פעמיים בשבוע, בימי שני וחמישי. בשבוע הקרוב תדבר ביום שני האומנית, הקומיקאית נועם שוסטר אליאסי, שתדבר על שתיקת האומנים לנוכח הג'נוסייד, וביום חמישי, ממש בהמשך ישיר לדבריה של סאוסן זר, תדבר חוקרת מהאום על הדוח של האום על הג'נוסייד. אני בטוחה שיהיה מעניין. תודה רבה, סאוסן, תודה רבה לכולכם שהייתם איתנו כאן. נתראות בשבוע הבא, יום שני בשעה 2. ביי, להתראות.